אבנים בנהר. כתבה ריקי זקן. לו אבנים היו יכולות לדבר, הן היו יכולות לספר מה בנהר מסתתר. אם הן יכלו, הן היו מספרות את כל הסיפור מתחילתו ועד סופו. השמש מסתתרת מאחורי העצים, מה מסתתר בנהר אין יודעים. רק ילד קטן יושב שם, חושש לטבול רגליו הקטנות בנהר הגדול. הנהר לוחש בלי קול, כאן למעשה קרה הכל. רק אבנים שקטות סביב הנהר, לו יכלו הן לומר.